על רקע שיתוף הפעולה האסטרטגי עם ענקית התקשורת נוקיה סימנס וחגיגות השנה להשקת רשת ה-NGN, ערכה בשבוע שעבר חברת בזק כנס תקשורת בינלאומי בגני התערוכה בתל אביב. עשרות חברות אשר משתפות פעולה עם בזק הציגו במסגרת התערוכה את השירותים והמוצרים העדכניים ביותר הקיימים כיום בשוק התקשורת והמדיה. השנה הוקדש האירוע לנושא התקשורת בעולם הרב-מימדי. הטכנולוגיות החדשניות והפיתוחים מתבססים רובם ככולם על הפס האולטרה רחב של רשת ה-NGN שהושקע לפני כשנה. טכנולוגיות התלת מימד, כל מיני אפליקציות של משחקים, רשתות חברתיות, וידאו על האינטרנט, כשבסופו של דבר הכל מתנקז לחוויה אחת גדולה שהיא חוויה מבוססת רשת ברוחב פס מאוד מאוד גבוה ואיכותי. האורח המרכזי בכנס היה לא אחר מאשר השחקן והמפיק אשטון קוצ'ר. באפריל 2009 זכה להיות קוצ'ר הראשון בעל מיליון עוקבים בטוויטר. זאת לאחר קרב מול רשת CNN אשר באותה עת הייתה בעלת כמות העוקבים הגדולה ביותר במדיה זו. כיום עוקבים אחרי קוצ'ר בטוויטר יותר מ-5.4 מיליון איש ובפייסבוק קרוב ל5 מיליון גולשים. קוצ'ר הוזמן כמומחה ודוגמה מרתקת לשימוש בטכנולוגיה ומינופה. אחת הדרכים הנוספות למנף את הטכנולוגיה שהוצגה בתערוכה היא טלוויזיה מבוססת IP. אנונה TV, מה זה? אנונה TV זהו ממיר חדש. אנחנו מוכרים את הממיר ה-HD המדהים הזה ב-600 שקל, זה פיילוט. ובפיילוט הזה אתם מקבלים את ערוצים 1, 2 ו-10 חינם. יש לנו חבילות לרוסים, לפרסים, לצרפתים, לגייז, לילדים, לספורט, למוזיקה, לדוקו. אין חבילת בסיס, אין 36 חודש, אין התחייבויות, אין פריים טיים, יש מיי טיים. אתה קובע מה לראות, מתי לראות וכמה לשלם. במסגרת התערוכה התקיימה גם מסיבת עיתונאים שבמרכזה הוצג כאמור שיתוף הפעולה עם נוקיה סימנס, אשר יאפשר כבר ב-2011 גלישה במהירות של 200 מגה. יחד עם זאת, אחת הטענות אשר מופנות כלפי בזק היא שרשת ה-NGN אינה מספקת את המהירויות והקצבים כפי שמסופקים במקומות אחרים בעולם. אני חושב שכל מי שעיניו בראשו ויעשה השוואה בינלאומית פשוטה, יראה שבזק נמצאת במקום מאוד מכובד היום בעולם. אנחנו הראינו היום שאנחנו בעצם עם אחוז הפריסה במערב אירופה מספר 3, ואנחנו נהיה עד סוף 2011 כנראה מספר 1. ימים יגידו, גם לפני שנה אמרו שאנחנו לא עושים NGN והגענו כבר ל-55%. התפקיד שלנו זה לעשות. יש כאלה שהתפקיד שלהם הוא שונה. אין ספק שהכניסה של חברת החשמל כמתחרה בשוק האינטרנט המהיר היא זו שהאיצה את ראשי בזק בהרחבת פריסת רשת ה-NGN הרבה מעבר למה שתכננה. אותנו בכל אופן כצרכנים זה פחות מעניין, אנחנו נמשיך ליהנות מהתחרות.